זה ספר שאני כותב אותו יום יום. זה ספר שאני כל לילה לא נרדם, למי שמכיר אותי, בלי שאני כותב את מה שעברתי ביום. אם אתם רוצים לשמוע על קצה המזלג בשתי דקות מה רשום שם, לדוגמה, תובנות מהחיים. שיהיה לך רע, רק תזכור, מעט אנשים שידעו מזה, ומעט יהיו אלה שבאמת ידאגו לזה, שיהיה לך טוב. אבל שיהיה לך טוב, כמעט כולם ידעו שטוב לך. אבל לא תמיד רובם ישמחו בשבילך ואיתך. עוד דבר שרשמתי, רוב אלה שעזרת להם ישכחו. אבל אלה שעזרו לך, אל תשכח אותם לעולם. לדעת שנכשלת, זה חשוב להצלחה שלך. אבל להראות שנכשלת, ירחיק אותך מההצלחה שלך. וגם ירחיק אנשים ממך. כי אנשים אוהבים רק אנשים מצליחים. לפני שאתה סוגר, תמיד תסכם כמה. אם יגידו לך מה שתרצה, עזוב, יהיה בסדר, נדבר אחרי זה. לא, אין דבר כזה. עזוב, עזוב, אחרי זה נדבר. לא! עזוב, נסתדר. לא! למה? כי זה אף פעם לא נגמר במה שתרצה. ותמיד זה נגמר שלא תדברו יותר. ספר שלם דברים כאלה שכתבתי. עוד דבר, תמיד תזכור לרחם זו חובה, אבל אל תשכח ותדע שאנחנו לא יותר רחמנים מהקדוש ברוך הוא. אם אתה אדם טוב ויש שלא אוהבים אותך, תזכור לעצמך, מי שלא אוהב אותי, או שהוא מקנה בי, או שהוא לא מכיר אותי. אף פעם אל תראה חולשה. אבל גם אף פעם אל תתבייש להראות את הרגשות שבך.